שלום לכל הצופות והצופים, משה The Electric Israeli נמצא כאן. ברוכים הבאים לסרטון השבועי. אני מאוד מודה לכל הצופים שלי. אם אתם צופים חדשים בערוץ, בבקשה, למה שלא תשימו איזה סאב קטן, שימו איזה מכה לפעמון, תקבלו סרטונים בעברית ממני פעם בשבוע, כל יום שישי או שבת, תלוי, ותקבלו סרטונים יומיים באנגלית, לפעמים פעמיים, לפעמים שלוש פעמים ביום. אני מודה לכם על כל התמיכה. הערוץ שלי הוא ערוץ עצמאי לחלוטין, אין לי שום ספנסרים. הספנסרים שלי זה אתם, הצופים, כל הלייקים והצפיות, ויש לי גם הרבה, מה שנקרא, פטריונס, שתורמים סכום מזערי לערוץ, שפשוט עוזר לי לערוך ולעשות סרטונים כאלה, לנסוע וכל הדברים האלה. אוקיי, מספיק עם השטויות, בואו נמשיך הלאה. הסרטון השבועי של היום זה הטענה של הטסלה מודל 3, אני נוהג בה עכשיו. כמו שאתם כנראה שמעתם, אחד הדברים העצומים שטסלה עשתה, אם אני צריך לבחור משהו, אני בוחר בזה, זה הרשת הסופרצ'ארג'רים, הרשת הטענות המהירות שפרוסות בכל ארצות הברית, בכל מערב אירופה, ביפן, בסין, ואפילו גם במזרח התיכון, כולל בירדן. על ישראל, ישראל שמעת, ישראל מכיר. Anyway, נקווה שזה יום אחד יגיע לישראל, אני פשוט עושה את זה מדם ליבי, ורוצה לכל מי ששומע בישראל, שהגיע הזמן שטסלה תיגע לישראל ויהיו תחנות הטענה, וניכנס בשמחה רבה למאה ה-21, אולי שמעתם על זה שם. אז אחד הדברים שטסלה היא טובה בהם, כמו שאמרתי, זה הסופרצ'ארג'ים, הטענות המהירות. לא רק זה, הטסלה היא פשוט מעדכנת את עצמה, כמו אייפון, פשוט אתה מקבל עדכונים וסופטוור אפדייט, מה שנקרא, מדי פעם. ובאפדייט האחרון שעל טסלה, הייתה אפדייט על מערכת הזעקה, על מה שנקרא דוג מוד, אם יש לך כלבים או חתולים, כלבים, ואתה משאיר אותם באוטו, אתה יכול לשים את זה באיזה מוד מסוים, שזה ישאיר את הטמפרטורה בצורה נוחה לכלבים. יש להם גם מוד שאוסיף טווח נסיעה. האוטו שלי שגנית אותו היה 310 מייל טווח נסיעה, שזה בערך 500 קילומטר, ובאפדט האחרון זה היה זה הוסיף בערך 15 מייל, כמה זה? בערך 30-40 קילומטר, משהו כזה. אז אחד הדברים שהם הוסיפו זה המהירות ההטענה. אז בסופרצ'ארג'ים של טסלה עכשיו, מה שנקרא version 2, V2, מהירות ההטענה המקסימלית, אם אתה ממש בא לתחנה בבטריה כמעט מרוקנת, ככל שהיא מרוקנת ההטענה יותר מהירה ב-10 דקות הראשונות, ההטענה היא בערך, בוא נגיד ככה, בערך 110 קילוואט, שזה נותן לך בערך 500 מייל ממוצע לשעה. 500 מייל זה בערך 800 קילומטר לשעה. כמובן שזה רק הממוצע, וזה ב-10 דקות הראשונות, אחר כך זה מתחיל לעת כדי לשמור על הבריאות של הבטריה ועל הקירור של הבטריה וכל זה. אבל עכשיו יש V3 מתחיל לצאת, שזה נותן 250 קילוואט שעה ב-10-15 דקות הראשונות, שזה 1,000 מייל, 1,600 קילומטר בשעה בממוצע טווח הטענה, שזה דבר עצום, זה ממש כמו להיכנס לתחנה דלק 5 דקות ואתה בחוץ, זה דבר עצום. אבל בעדכון האחרון של טסלה מודל 3, ישנה שמועה, אני ראיתי כמה וידאוים, שהייתה איזה עדכון סודי כזה, שעכשיו מאפשר לטסלה מודל 3 בתחנות הטענה הרגילות של V2 בסופרצ'ארג'ים, לטעון במהירות של 140-145 קילוואט, שזה בערך, אני יודע, יכול לתת לך 550-600 מייל, 900 קילומטר בשעה ממוצע בדקות הראשונות. אז מה שעשיתי השבוע, אני פשוט רוקנתי את הבטריה, רוקנתי אותה לחלוטין, אני על 59 מייל, שזה מאוד נמוך. אני בדרך לסופרצ'ארג'ר, יש סופרצ'ארג'ר שהוא 10 דקות נסיעה מהבית שלי, אני אף פעם לא משתמש בו, כי אני טוען בבית. יש עוד סופרצ'ארג'ר אחד שלא רחוק מהבית שלי, בערך קצת פחות מ-15 קילומטר. אז אני נוסע לסופרצ'ארג'ר, אני אטעין את האוטו בערך איזה 10-15 דקות, נצלם אותו בלופ, במהירות,
ונראה אם אני יכול לקבל את המהירות הזאת, או שזה סתם שמועה. סתם שמועה, מישהו המציא את זה, מי יודע. בוא נבדוק. אני כבר חוזר אליכם, אחים. אוקיי, הניסוי הצליח, והחולה מת. אז כמו שראיתם, הייתי כאן בדיוק 10 דקות, בדיוק כזה, מ-7:40 בבוקר עד 7:50. הטמפרטורה הייתה 50 מעלות פרנהייט, לא להתרגש, אני אתן לכם תרגום כמה זה בצלזיוס, כמו שאני כבר לא יודע. הוספנו בערך 57 מייל, והמהירות הייתה בהתחלה קצת נמוכה, אחר כך התאזנה על 105 קילוואט, אחר כך ירדה ל-90. כלומר, שיש פה שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה היא שהאוטו שלי לא קיבל את העדכון הזה, זה יכול, ממש יכול להיות, או שהסופרצ'רג'ר הזה לא מעודכן או לא מסוגל מבחינת כוח ובאת לתת 140-150 קילוואט שעה. אני לא מאמין, כי זה סופרצ'רג'ר חדש, הוא נפתח ממש לפני שבועיים, אז קשה לי להאמין. אנחנו נמשיך בניסיונות, למרות הכישלון המחפיר, אנחנו נמשיך בניסיונות, לא נוותר. עכשיו, להיות פייר, זהו בערך, זאת בערך המהירות, הטענה שאני מורגל אליה בניסיונות, שנסעתי לפלוריד, היו כמה סופרצ'ארג'רים שקיבלנו בערך 110-117 קילוואט בכמה דקות, שזה נתן ממש בוסט רציני לטווח, אבל פחות, זהו סופרצ'ארג'ר טיפיקל, מה שנקרא, זה לא, הוא לא, אין לו שום בעיה. רק חשבתי שאולי יש לו מהירות יותר גבוה. אנחנו נמשיך ונעדכן ונסתכל, תודה שצפיתם. אם אהבתם את הערוץ, לא לשכוח לשים איזה לייק. אשמח מאוד אם תהיו ספנסרים שלי, זה עוזר. תודה, נתראה בשבוע הבא, ונתראה מחר באנגלית, כמו כל יום, ביי.